שבת הנוראית. התעוררנו כמו כל פעם לצבע אדום, לשגרה של צבע אדום. נכנסים, מהר מאוד יוצאים, וזה מאחורינו. ומהר מאוד הבנו שזה לא הסיפור, שזה קצת יותר מורכב, הרעשים היו קצת שונים, פתאום שומעים מלא דיבורים בערבית, צעקות, יריות, רימונים שמתפוצצים, המון תנועה מסביב ולא ברור מה קורה. אני זוכרת שאדם, הבן זוג שלי, נכנס ממש 5 דקות לפני זה הביתה. הוא היה בנסיעה, הוא לקח את סבתא שלו לשדה תעופה, היא חזרה לארגנטינה, והוא ואמא שלו חזרו ממש 5 דקות לפני שהכל התחיל, והוא אמר לי ממש איזה מזל שהספקתי, מה קורה בחוץ. והוא בעצם, אנחנו מבינים שזה משהו מורכב יותר, הוא רץ לוודא שהדלת נעולה, ואני הספקתי לקחת ערימה של ספרים קצת לילדים, בכל זאת משהו שאנחנו לא מתורגלים, לא יודעים מה לעשות בסיטואציה, ואנחנו פשוט מחכים לראות מה קורה, מסתכלים בהודעות בקיבוץ, לראות אם יש איזשהו פיסת מידע, משהו שיעזור לנו להבין מה קורה ואיך מתמודדים. אני זוכרת שהיה חשוב לי כל הזמן בקבוצות מסוימות בוואטסאפ לעדכן, משהו מוזר קורה פה, אנחנו כרגע בסדר, לא לקחנו מים, אפילו סתם דברים רק כדי אפילו להתחבר ולהתנתק, כדי שיראו כל הזמן שיש תזוזה, שאנחנו עדיין בחיים, שאנחנו עדיין בסדר, ושכולם בעצם יבינו מה קורה, כי לא היה ברור לאף אחד מה קורה. באיזשהו שלב אנחנו שומעים אותם, את המחבלים, נכנסים לנו לבית, ושומעים את הזכוכיות מתנפצות, שומעים שהם עושים בלגן. זה היה נשמע כאילו הם לקחו את כל הדברים ופשוט זרקו לכל עבר. ואז הם מגיעים לדלת של הממד. אדם, הבן זוג שלי, החזיק אותה ממש חזק. אני הייתי עם הילדים, אמרתי להם להיות בשקט, שאסור לדבר, שהאנשים הרעים לא ישמעו שאנחנו פה. והם בעצם מנסים לפתוח את הדלת ולא מצליחים. אדם מחזיק את זה ממש חזק. משום מה הם מבטרים, אני לא יודעת למה, כאילו הם לא מתעקשים, לא יורים על הדלת, לא זורקים, כלום. ניסו לפתוח, ראו שהם לא מצליחים להזיז בכלל את הידית, ועברו לבית אחר. וזה באמת נורא כאילו, אני מוקירה תודה על הרגע הזה שהם הלכו, וקיווינו שזה הסוף. בעצם מאותו רגע אנחנו לסירוגין עם הדלת, אדם מחזיק, וכשהוא מתעייף אז אני מחליפה אותו, מרגיעים את הילדים. היה נורא חם בתוך הממד, כי פחדנו להדליק מזגן, פחדנו להדליק את האור, שאף אחד לא ידע שאנחנו שם. וכל הזמן להיות בשקט, אפילו ברמה של לא לזוז על המיטה, כי יש לילדים סדין נגד פיפי, וזה עושה רעש, כזה של פלסטיק כזה. אז אסור לזוז, אסור לדבר, רק לנשום ולהיות בשקט. אפילו הכלבה הייתה ממש בשקט, לא נבחה, לא עושה כלום, אפילו לא הלחיתה עם הלשון של עושים כלום. כשהם נכנסו היא גם, היא הסתכלה על הדלת והייתה במצב תקיפה כזה, אבל לא הוציאה הגה. שמזל, כי הם שומעים כלבים, וזה מה שקרה אצל השכנים לצורכן, והם התחילו לראות. שהוא אחרי, אני חושבת קרוב ל-11 שעות, שומעים במרפסת במרפסת שלנו, ליד הממד, צהל מי בבית. שמענו את זה פעמיים, צהל מי בבית. ונורא התלבטנו אם לפתוח, אם להגיד, אם בכלל להראות איזשהו סימן. אני מחליטה לדפוק על החלון של הממד, ובמזל היה בדיוק איזה בום שיצר הדף, אז זה לא היה נשמע כמו דפיקה, זה היה נשמע כמו ההדף שהחלון זז. כי שנייה אחרי זה, מאותו מקום בדיוק, אנחנו שומעים בעצם אותם, במקום צהל, מדברים בערבית וצועקים מטבח אל יהוד ורצים מאחורה. ואנחנו, אוקיי, רגע, הם שמעו, הם לא שמעו, האם הבום הזה הציל אותנו? מה הולך לקרות? נורא פחדנו. רק אחרי שעה בערך, צהל באמת מגיע. ואז יש איזשהו שיח שלהם בחוץ, מחוץ לדלת. אני שמה את הילדים מאחורי, יש לנו כוך כזה, שאיפה שהכלבה תמיד ישנה בין המיטה לארון, הכנסתי אותם לכוך הזה,
ואמרתי להם שהם בשקט, שהם אמיצים, אמא הולכת לעזור לאבא. בעצם אדם ממשיך להחזיק את הדלת, ואני מקשיבה, לראות מי מעבר הדלת, בתקווה לנסות להבין אם זה מחבלים או צה"ל. והיה כל מיני דיבורים, היו שמות שאמרו, אמרו תזרוק את הרימון, לא, אל תזרוק את הרימון, משפחת סולטן צריכה להיות פה. עכשיו, יש לנו שלט משפחת סולטן, אז כולם יכולים לראות. ובעצם ניסיתי לשמוע את הטון דיבור. אם זה צה"ל, אז זה צריך להיות ישראלים עם שפה עברית תקינה, עם פי, מה שלערבים אין. אז חיפשתי את הפי הזאת בכל מילה שהם אמרו. באיזשהו שלב אני דופקת על הדלת של הממ"ד, והם משתתקים, אומרים, רגע, שקט, יש פה מישהו, ומנסים ליצור איתנו קשר, ואני אומרת להם, מצד שני, אני אומרת, אנחנו מפחדים. אז הם חזרו על זה מספר פעמים, מפחדים, טוב מאוד, תפחדו, אתם בסדר? זה בסדר לפחד, ממש, כאילו ידעו שאני מחפשת את הפי, חזרו על זה מלא פעמים. זה היה, נכנסנו ב6:20 בערך לממ"ד, זה היה באזור 5, כאילו 4 ומשהו. זאת אומרת שהיה המון זמן של חוסר ודאות, שאתה שומע מלא דברים. ואז אני אומרת, אוקיי, איך נדע שאתם צה"ל? אז הם התחילו לתת לי כל מיני מידע ולדבר איתי ולשאול אותי שאלות גם. ונוצר מעין, כמו משא ומתן, של הם שואלים אותנו, אנחנו עונים להם, ואנחנו שואלים אותם, הם עונים לנו. באיזשהו שלב אני גם שומעת את הקשר, קוד, ואמרה לו משהו, אני לא זוכרת אפילו מה. בין 5 ל-10, אולי 15 דקות כל הסיפור הזה, אבל כי מצד אחד זה היה נראה כמו נצח, מצד שני זה היה כל כך מהיר, אז אני לא באמת יודעת. אבל מסתבר בדיעבד שהם היו צריכים לוודא שאנחנו לא בני ערובה. אז הם היו צריכים לשאול עוד כמה שאלות כדי להיות ודאים שזה רק אנחנו בממ"ד. ויש כל מיני שאלות, אני אפילו לא זוכרת מה שאלו אותי, ששאלו ושאמרנו, ורק אחרי שהם וידאו שזה באמת אנחנו בלי מחבלים שמכוונים עלינו נשק, הם הסכימו לנו לפתוח, וגם הם אמרו, אם אתם לא צריכים, עדיף שלא תפתחו. אז אמרנו שאנחנו חייבים מים, אוכל לילדים, משהו בכל זאת, אנחנו פה כבר 12-13 שעות כבר. ואני זוכרת, הייתי רק עם תחתונים, קשרתי לעצמי שמיכה של הילדים, שמיכה קטנה כזאת שרק תחסה קצת, ואני פותחת ואני רואה את צה"ל, ויש כמו נשימה מאוד מאוד גדולה, ובנשימה הזאת נכנסו כל כך הרבה ריחות של אבק שריפה, של הבית השכן שנשרף, של הריח שלהם, הם היו עם מדים שהיה להם כבר כתמי דם וכאלה, ריח שלא יצא מהאף, אבל מצד שני הם פה, ובאמת הם הביאו לנו מהמקרר מים, והם שאלו מה להביא לכם לאכול, אמרתי, לא, מה שאתם רואים פשוט תביאו. ואז הם אמרו לאדם, הבן זוג שהיה מנעליים, בוא אתה, כי יש פה זכוכיות, אז תבוא אתה, תיקח, אתה יודע מאיפה לקחת בדיוק. אז הוא באמת הביא מלא פטיבר וחטיפים ופירות שהוא מצא להביא שנאכל. הם גם באו ואמרו, אנחנו נצרף אליכם כנראה את השכנים, כי הדלת שלהם לא תקינה, של הממ"ד, כי זרקו להם רימון לבית. אז משהו עם הדלת כנראה התעוות, כי נפתחה. אז אמרנו, רגע, אבל איך נדע שזה אתם? כאילו, אתם הולכים, מי מבטיח שזה אתם תחזרו? אז אמרו, בוא נגיד שם קוד, שמע ישראל. אמרתי, שמע ישראל כולם, כאילו, גם המחבלים, הם צעקו צה"ל, אז בטח שמע ישראל. אמר לי, אז מה את רוצה? איזה שם קוד? אמרתי לו, תגיד אקונה מטאטה, לא יודעת, אבל משהו שהמחבלים לא יחשבו עליו. אמר, יאללה, אז אקונה מטאטה. וזה מה שקרה, באמת לאט לאט התחילו להביא אלינו את השכנים מכל כיוון, ניסו לרכז אותנו במקומות יותר מרוכזים, כדי שיצטרכו פחות לשמור, ובעצם להמשיך את הלחימה איפה שהיה צריך, כי הקיבוץ עדיין היה עם מחבלים בפנים. ברגע שנכנסו עוד אנשים, גם אמרו לנו, אתם יכולים להדליק את המזגן, את האור, אנחנו פה עכשיו, אנחנו סביב הבית שלכם, אנחנו שומרים. אז זה כזה, באזור 8 בבוקר, איבדנו קשר עם ההורים של אדם, שהם היו גרים בקצה השני, כאילו בצד השני של הקיבוץ, ולא הצלחנו ליצור איתם יותר קשר, ונורא פחדנו, מה יהיה, מה זה, האם לקחו אותם, האם הרגו אותם, עכשיו אני זוכרת שאדם ואני אמרנו, לא לחשוב, יהיה בסדר, לא לחשוב, כי אנחנו לא נצליח לצאת מזה, אם נלך לכיוון הזה. ולצערי הם לא שרדו, הם נרצחו בבית שלהם,
כנראה אחרי איזשהו מאבק גם, כי אבא שלו היה בחוץ, אמא שלו הייתה בפנים, יש שמועות של צעקות ששמעו שמסתובבים איתם. אף אחד לא באמת יודע, אני גם באיזשהו מקום לא כל כך רוצה לדעת. משהו מנחם בזה של אולי זה נגמר בכל זאת מהר, ולא היה ארוך מדי. אבל כן, זו הייתה אבדה מאוד גדולה. שלפחות עכשיו הם שומרים עלינו למעלה. זהו, חולצנו מהקיבוץ רק בשעה לקראת 8, רבע ל8, משהו כזה בערב, או 8. הגענו לגבולות, אמרו לנו שאנחנו עלינו לאוטו מלא אנשים, האוטו של הבן זוג, זה אוטו גדול, ופשוט נדחסנו שם, כמה שהוא גדול, הוא לא באמת מכיל כל כך הרבה אנשים, נדחסנו 10 אנשים וילדים, 2 כלבים, ופשוט נסענו. עכשיו, אמרו לנו, אתם נוסעים הכי מהר שאתם יכולים, בלי אורות, לא משנה מה אתם רואים בדרך, אתם לא עוצרים, אם אתם שומעים רעשים של בומים, של יריות, תשימו יותר גז, ואת בעצם יוצאת מהקיבוץ, ואת קולטת, הכביש היה זוועה. זה היה סצנה מתוך סרט של מערב הפרוע כזה, אופנוע מפוחם בצד הדרך עם גופה ליד, מלא מכוניות, מלא אנשים שוכבים, טנק כזה בצד הדרך, עולה באש, ואת אומרת, מה קרה פה? את ממש רואה איפה היה לחימה ואיפה פשוט כאילו אנשים אפילו לא הספיקו, כנראה ניסו לברוח, אני לא יודעת. ואני זוכרת שהגענו לפנייה של גבולות, לפנות לכיוון, להמשיך לכביש שמוביל לגבולות, והיה שם מלא כוח צה"ל. ואדם, הבן זוג שלי, אומר, האם אני צריך לעצור? אמרתי, אתה שם גז, כאילו אני לא יודעת אם זה באמת כוח צה"ל, שים גז. ובאמת הם לא עצרו אותנו, הם כאילו הם עשו שלום ולנסוע, זה היה באמת כוח צה"ל, אבל כל כך פחדתי. אמרתי, תיסע, הילדים שלי ישבו עליי, אנחנו בלי חגורות, בלי כלום, והוא נסע על איזה 130, רק כדי להגיע, והגענו לגבולות, ואת רואה אנשים שבורים, כל אחד מנסה לנחם את האחר, אבל אין באמת עם מה, כאילו כל אחד רואה שהוא בתוך עצמו לא מסוגל באמת להכיל את זה, או להבין בכלל מה הוא עבר, והילדים שסוף סוף רואים חברים שלהם, אז הם קצת מתפרקים ומשתועלים, כל אלה אני ב7 משקיף את הילד, רצו שם עד כמעט 12 בלילה, רק תוציאו אותה, תפרקו, ולאט לאט אתה מתחיל להבין מה קרה, מה עברנו, שאנחנו בחיים, שאנחנו פה, שאנחנו בחתיכה אחת ולא קרה כלום. לא לכולנו, אבל אני הסתכלתי עליי, על המשפחה שלי. אז בעצם היה הרגע שאדם אומר לי באיזשהו שלב, הוא הסתכל על הטלפון והוא אומר, נראה, ההורים שלי לא שרדו את זה, אני רואה את ההודעה של אמא. היא שלחה לו הודעה, אני אוהבת אתכם, תשמרו על עצמכם, אני אוהבת אתכם, משהו כזה. וזו הודעה שגם אני שלחתי, אבל אני כל הזמן הייתי זמינה. הם לא, הם מהר מאוד איבדו את הקשר איתם, אז הם באמת הבנו שזה הכיוון. למחרת בבוקר גם הודיעו לנו רשמית, וזהו, ואז מתחילים לישון בלילה, זה לישון, לעצום את העיניים, לשמוע יריות או צרחות בערבית, ואתה מתעורר מיד. הילדים גם קמים לסירוגין, בצעקות או בבכי, או פשוט, אמא בואי תשכבי לידי, אני רוצה אותך. אין באמת מילים לתאר את התחושה שמצד אחד נורא קשה, ועם זאת יש בי תחושה מאוד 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 חזקה של זה קשה, זה כואב, אבל משם אני אצמח. אז תחושה של חוזק, של עוצמה, של וואלה, אני לביאה, אני בחיים, אני כאילו הייתי מוכנה לתת את כל כולי. כבר רצתי לעצמי בראש, אם הם נכנסים, מה אני יכולה לתת להם כדי שלא יקרה כלום לילדים, שאנחנו נשאר כמשפחה. וזה עבר בראש מלא, עד עכשיו זה עובר לי בראש. איפה הבית יהיה? התקווה לחזור לבית בחולית, אבל בשביל זה צריך שינוי מאוד מאוד גדול.
לא רק אצלי, אלא מדינית, זה צריך להיות שינוי. רצועת עזה זה לא עובד, משהו צריך להיות שונה. בסדר גודל ענק, לא עוד פעם חומה.